Thank you.
עם אדם היה קצת, קצת, היה לו חוש מסחרי. אם אדם היה לו קצת חוש מסחרי, היה משקיע את כל הכסף שלו, וגם את כל התפילות שלו, את כל הכוח שלו, רק על הפצה. היה עומד מתחנת לבור העולם, תרחם על האשר נזכה להפיץ כמה שיותר, שם ישראל יקבלו את ההפצה, מי שישמעו את הקלטות, את הדיסקים, יקבלו את הספרים, ילמדו בהם, שיעשו בתשובה. אני משקיע את כל הכסף שלו רק על זה. ואין לאדם רכוש מסחרי, זה מה שהיה עושה. כי היה יודע שהוא עכשיו, הוא קונה העולם הבא, קונה החיים בעולם הזה, בעולם הזה לא יעשה לו כלום. הוא דואג לבנים של קשבורכו. הוא דואג למי שדואג לבנים של קשבורכו. וימות מצטעת נשיקה. ובעולם הבא, הקל לו, אחרי 20 שנה, יגידו, שמה, גמרת את השס 120 פעמים, את הקוטמן 1,000 פעמים, אני כל שקראתי. כן, אבל הנה, החזרתי זה בתשובה, וזהו כמה, זה... אי אפשר בכלל למדוד מה אדם זוכה כשהוא עוסק בהפצה, עוסק בהפצה.